טוב, טוב, שלום לכולם, בדרך כלל גיא שואל, מי הגיע לפה היום בפעם הראשונה? אוקיי, אז טוב, ברוכים הבאים. האמת שאני שמח שבאים אנשים אחרים, שלא תהיה תחושה שזה איזושהי קליקה סגורה, שכולם מכירים את כולם, ומי שמגיע מבחוץ, אז ברוכים הבאים לכל אלה שהגיעו, ויש הרבה פעילות, ואני שמח שהקהל פה מתחדש, ויש פה גם פנים לא מוכרים. אז למי שאינו מכיר אותי, שמי גרי רשף. אני כבר הרבה שנים DBA ב-SQL Server. היום אני בעיקר מתעסק בנושאים שהם אפליקטיביים באופיים, פחות תשתיתיים. אני עובד בחברת נאיה, חברת ייעוץ, דרכה אני מועסק באיתורו. איתורו זו חברה ישראלית שמספקת פלטפורמה למסחר בניירות ערך, פלטפורמה בינלאומית, כן, ולא פונה לשוק ישראל אלא לכל העולם. כשמה שמיוחד שם שהמשקיעים יכולים להיעזר אחד בניסיונו של השני, כלומר, רואים שם מישהו שמבין עניין ומצליח, אז אפשר להעתיק אותו באופן אוטומטי, לנצל את ניסיונו, את חוכמתו, כל זה תחת הכותרת של חוכמת ההמונים, ומבחינה זאת אז החברה גם בגלל חדשני, גם מצליחה, גם ישראלית, אז זה בהחלט שמחה וגאווה לכולנו, והיא מתבססת 99% טכנולוגיות של מייקרוסופט. און פרמיס, אג'ור, סי שרפ, שרתים, כל הדברים האלה. מה עוד אפשר לספר? טוב, נושא ההרצאה היום הוא GraphDB, זו יכולת חדשה שהתווספה קודם כל 2017, שאני מבין שהחל מהיום הזה הוא יצא באופן רשמי, עוד מעט השנה נגמרת, אבל הוא נמצא כבר מזה מספר חודשים באג'ור, אז אני את כל הפרזנטציה היום, כל הדגמה, אעשה על אג'ור, זה עובד וזה זמין ואפשר להשתמש לזה באופן מיידי. אני אנצל את ההרצאה הזאת גם לעשות איזו הקדמה קצרה, או אולי לא כך קצרה, בינונית באורכה לגבי כל הנושא של גרפים, אתם קוראים את זה גם רשתות, אני אשתדל להצמד למונח הלועזי, גרפים. מה זה, איפה אנחנו פוגשים את זה ב-SQL Server, וכמובן, שזה גולת הכותרת של ההרצאה, זה גם הפתרון החדש, מה אפשר לעשות שאפשר היה לעשות קודם. כלומר, מה עשינו בעבר, או מה עשינו עד כה, שהיינו צריכים לייצג גרפים, עצים או גרפים, ומה אפשר לעשות כיום שאפשר היה לעשות בעבר. קצת עם סינטקס, אובייקטים, כל מיני דברים כאלה. קצת תיאוריה, המעשה, מקווה שמכל זה אז נקבל הקדמה למעשה הזה. אני מראש רוצה להקדים איזושהי התנצלות קצרה, התחום הזה של GraphDB זה לא דבר שהמציאו אותו כרגע והוסיף אותו ל-SQL Server, זה תחום די ותיק שקם כבר הרבה זמן, יש לזה הרבה פתרונות, הרבה טכנולוגיות, אני מודה מתוודא שאני לא מכיר אותם, אז כל ההרצאה הזאת היא יציאה מהתחום של הדאטאבייס הרלציוני, מנקודת מבטי בתור DBA, איך הדבר הזה נראה, מה עושים איתו וכולי. יש כלים אחרים שהם אינם קשורים לדאטאבייסים רלציוניים, יש כלים שבכלל, שמאפשרים כל מיני ויזואליזציות של הרשתות, שזה גם כן דבר חשוב, לא מתעסק בזה, תחומים שונים של מחקר אקדמי, שבעיקר עוסקים בעניינים של רשתות חברתיות, שוב, זה לא תחום ה... לא תחום מקצועי שלי, אז אני לא כך אדבר על זה. כדי לציין שבדרך כלל כשמדברים על GraphDB, היכולת להציג, לייצג גרפים בתור בסיס נתונים או לטפל בהם בצורה מקצועית, אז מתייחסים לרשתות חברתיות, שזה דבר שהוא די פופולרי במהלך העשור האחרון, אבל זה לא חייב להיות רק לגבי זה, אלא לגבי גם דברים אחרים. אז אציין גם אולי שהדבר הזה הוא גם אקטואלי לגבי החברה שבה אני עובד. טוב, אני אגיע לזה בהמשך. אז קודם כל רק הקדמה קצרה. באופן כללי אנחנו מבדילים בשני סוגים של גרפים, גרף undirected graph, שזה בעברית נקרא לו גרף לא מכוון. הכוונה כאן של מה זה גרף, גרף מורכב מ...
קודקודים וקשתות באנגלית, המונחים, יש כל מיני מונחים, אבל המונחים שמייקרוסופט בחרה להשתמש בהם הם nodes בשביל הקודקודים ו-edges בשביל הקשתות. edge, קשת מחברת תמיד שני קודקודים. אז שוב, ברמה תיאורטית, מה נקרא גרף? אוסף של nodes, של קודקודים וקשתות, edges, שכל edge, כל קשת מחברת שני nodes. אז מקרה אחד שהוא יכול להיות אנדריק וגרף, כלומר שאין כיוון ספציפי לקשתות, למשל כבישים, כן, כביש, אז בדרך כלל אם יש כביש מ-A ל-B, אז גם יש כביש מ-B ל-A, או אם יש תקשורת מ-A ל-B, אז יש תקשורת מ-B ל-A, או אם יש רשת חברתית כמו בפייסבוק או לינקדין, אז ברור שאם אני חבר של גיא, אז גיא גם חבר שלי, אין שם אפשרות שאני אהיה חבר שלו ולא לא יהיה חבר שלי. אז זה נקרא undirected graph, למעשה כל קשת פה היא סימטרית. לעומת זאת יש directed graph שבו יש כיוון, ואז מה זה מתייחס? למשל, רחובות בתוך עיר, אז בדרך כלל הם יהיו חד סטריים, אם יש רחוב שהוא דו סטרי זה מקרה מיוחד, אז נמצא אותו לצורך העניין בשתי קשתות, אחת מ-A ל-B ואחת מ-B ל-A. זה דוגמה לגרף מכוון. שוב, גם לחברה שאני עובד בה, לאיתור, יש רשת חברתית, ציינתי שהמשקיעים יכולים להעתיק אחד מהשני, כן, אני יכול להחליט שאני רשמתי שמריה זה משקיענית ממולחת, יודעת איפה להשקיע ולעשות כסף, אז אני משקיע $1,000 בתיק שמעתיק את מה שהיא עושה. קנתה נייר ערך מיד באופן פרופורציוני למה שהיא קנתה ביחס לתיק שלה, אז גם לי קונים את אותו דבר. מכרה, גם אוטומטית המערכת בוחרת מתוך התיק שלי, את אותו חלק פרופורציוני. אז אפשר להבין כבר מתוך זה שאני מעתיק את מריה, אבל מריה לא מעתיקה אותי. לכן יש כאן רשת חברתית, שוב רשת שהיא לא סימטרית, שהיא directed graph, כלומר גרף מכוון. הדבר הזה מאוד חשוב, הוא מצריך הרבה מאוד ניתוח, מכיוון שנוצרים במציאות הזאת כל מיני גורים, אנשים שבאמת, משקיעים שבאמת מבינים עניין, ואז הם צוברים סביבם כמות עצומה של משקיעים שעוקבים אחריהם במישרין ובעקיפין, כן? כי יש יכול להיות מישהו שיש לו חמישה אנשים שמעתיקים אותו, אבל אותם חמישה, גם אותם אנשים אחרים מעתיקים, ואז אותו אדם שהוא משקיע בנייר ערך מסוים $10,000, שאולי זה לא הרבה בהתייחס לניירות ערך בינלאומיים, באותו רגע הוא יוצר כבר איזשהו תגובת שרשרת, כי המערכת בבת אחת צריכה להעתיק באופן פרופורציוני לעוד אלפים ועשרות אלפים של משקיעים שמעתיקים אותו במישרין ובעקיפין, ואז כבר יכול להיות באמת איזשהו מסה מאוד גדולה. שוב, עדיין ניתור, לא ערכת כזו שיכולה למוטט בורס, או להרים בורס וכולי, אבל מבחינתנו, אז יש לזה כמובן השלכות מאוד, מאוד חשובות על הביצועים של המערכת, ופעולה פשוטה של קנייה הופכת להיות משהו מאוד, מאוד דרמטי מבחינת המערכת. טוב, אז עד כאן לגבי גרפים מכוונים ולא מכוונים. במקביל אליהם יש גם אובייקט נוסף שנקרא עצים, טרי, באנגלית. טרי, עץ, אז זה מקרה מיוחד של גרף, שגם בו כמובן יש קשתות וקודקודים, אלא ההבדל הוא שבעץ, אז אין מעגלים סגורים, כלומר אין מצב ש-A מחובר ל-B, B מחובר ל-C ו-C מחובר חזרה ל-A, כן? דבר כזה לא קיים בו. יש עוד כל מיני תכונות מעניינות למי שעסק בזה באופן אקדמי, למשל תמיד מספר הקשתות יהיה אחת פחות ממספר הקודקודים, כן? כי תמיד צריך כל קודקוד שתוסיף, הוא צריך להוסיף עוד קשת כדי לחבר אותו, תמיד בין שני קודקודים אז תהיה רק דרך אחת, כמובן בהנחה שאני לא חוזר על אותה קשת פעמיים. יש כל מיני מאפיינים כאלה שאפשר לשים לב אליהם, אבל זה לא מה שחשוב, גם כאן יש עצים מכוונים ועצים לא מכוונים,
למשל, רשת החשמל, לא, זה לא דוגמה טובה, אבל בדרך כלל עצים עד מטבעם הם נוטים להיות מכוונים. דוגמה, עץ היררכי שמייצג את, את המבנה הניהולי של החברה, אז הוא, הוא בוודאי עץ מכוון, יש מנהל, כמה סגנים, כמה מנהלים זוטרים, ובסוף פשוטי העם מתחת. אז זה יכול להיות כמובן עוד דברים אחרים, כן, רשת חשמלית, אני יודע מה, תחנת הכוח, יוצא כבל ראשי, שאחרי זה מתפצל לכל מיני יישובים, ובפנים מתפצל לפי רחובות, ואחרי זה מתפצל לפי בתים, ובסוף מגיע לדירות, ובכל דירה מתפצל לכל חדר, ולמעשה יש פה איזשהו עץ, גם ברשת חשמל, אבל למעשה יש פה איזו צורה של עץ שמגיע בסוף לכל מנורה בדרך. מספר דוגמאות, עץ מוצר למשל, שתכף אציג אותו, תכף נדבר עליו, בואו לא נקדים את המאוחר, אז כמו שציינתי, לא, לא פה, ראו איך עושה מחור. אני יודע מה, כשהייתי בצבא היינו במוצב, אז היה מפקד המוצב ומפקד המוצב הזה מתחו חוטים, חטא עשר, מישהו אולי מכיר את הדברים האלה לכל מיני עמדות, אז די אפשר להתקשר ממנו אליהם וממנו אליו בחזרה. ברגע שיש לך אפשרות לתקשר בין שתי נקודות, אז בדרך כלל התקשורת הזאת תהיה דו סיטרית. שוב, בהנחה שזה מדובר פה לא ברשת אלא בקודקוד שיושב באמצע ומעביר את הפקודות לכל הכיוונים. דוגמאות נוספות, יש הרבה דוגמאות שמתחום, יש דוגמאות מתחום התיאוריה האקדמית, חלק אולי זוכרים מלימודיהם באוניברסיטה שיש בעיה של let's forest מינימלי, כן, יש רשת וצריך לחפש בתוכה את אותן קשתות שבעזרתם ניתן להגיע במינימום מחיר לכל הקודקודים. בסך הכל זה יוצר איזשהו עץ לא מכוון, שהוא חלקי לרשת כולה. אולי מישהו זוכר בעיות של פתרון של בעיות של ניהול פרויקטים, שמחפשים את ה-CPM, את ה-critical path method, את הנתיב הקריטי, אז שוב יוצר איזשהו עץ בתוך הפרויקט, שמתאר את כל הנתיבים הקריטיים. וכך הלאה. טוב, איפה אנחנו פוגשים את זה בתוך בסיס נתונים רלציוני? אז ברגע שיש לנו מערכת של אחת לרבים, יחס של אחת לרבים בין שתי טבלאות, למעשה נוצר פה איזשהו סוג של עץ, עץ מכוון, כן, שבין, בתוך כל קודקוד של יוצאים קשורות שמצרים את יחס של אחת לרבים לשורות של ההזמנה, כן, לכל הזמנה יש מספר שורות. אז יש פה עצים די משעממים, כן, כי כל העצים נראים בדיוק אותו דבר והם גם נורא קטנים, יש להם שתי רמות. אפשר כמובן לעשות משהו קצת יותר גדול, פה לשים את טבלת, רואים את הסמן שלי, כן, פה לשים את, יש כאן אפשרות, לשים פה שיראו את הפוינטר. כן, עכשיו רואים את זה יותר טוב. טוב, אז כאן אפשר לשים טבלת הלקוחות, ולכל לקוח יש הרבה הזמנות, ולכל הזמנה יש הרבה שורות, ולכל שורה יש הרבה מועדי הספקה. יש פה אולי עצים, שוב, אחידים בגודלם, שמופנה זאת עם קצת משעממים, שיהיו קצת יותר גדולים מאלה. אז זו דוגמה שמבחינתנו אפשר להתייחס אליה בתור עץ, עץ משעממים. רשת, סליחה, ברגע שיש יחס של רבים לרבים, שאותו אנחנו מממשים בעזרת טבלת עזר, כמו למשל מוצרים והזמנות, כל הזמנה יש בה הרבה מוצרים שבוחרים, כל מוצר נשלח להרבה הזמנות, אז יש יחס של רבים לרבים, ממשים אותו בעזרת טבלת עזר, שבו בדרך כלל יהיו שתי עמודות, לא חייב להיות, שתי עמודות שהן יוניק, אחת לרבים למוצרים, אחת שנייה אחת לרבים להזמנות. אז שוב, מקבלים פה רשת, אם כי רשת גם היא, אנחנו רואים שהיא קצת משעממת, כי מספר האפשרויות פה לא גדול. מתי הדברים כן עשויים להיות מעניינים וגם יכולים להתחיל לעניין אותנו בתור, מבחינת, כבר מכין את הקרקע לגרפ-טיבי.
לא יורד. אז הנה דוגמה ליחס, למה שציינתי קודם, של עץ היררכי. אז מקרה כזה, המבנה של העץ הוא לא חייב להיות סימטרי, הגודל שלו אינו ידוע מראש. יש לנו כאן, כפי שאתם רואים, כל המנוע ID אז הוא מחובר, שיחס, סליחה, הפרנט ID, אז הוא מחובר ביחס של אחת לרבים, לא, כן, למפתח של הטבלה. סליחה, כן, כן, אז כל אחד יש לו את המספר שלו וגם הפניה מהנהל שלו, אז למנהל יכולים להיות הרבה עובדים שכפופים לו שפונים אליו, אבל הוא כל אחד יכול לפנות רק למישהו אחד. אז במקרה הזה, הטבלת מימה הזאת יכולה להשיג עץ מאוד גדול, מאוד מורכב, של לחקור אותו, זה הופך להיות משימה שמחייבת שימוש ברקורסיה. בצורה כזו אחרת. אפשר לדעת מה הוא של העץ ההיררכי. דוגמה אחרת, לא לעץ מעניין, אלא לרשת מעניינת, זה עץ מוצר, ושוב ניקח כאן למיטב ידיעתי מתוך הבן של רוקס. למרות שאומרים עץ מוצר, אז בהרבה מקרים זה לא עץ מוצר, אלא זה יותר גרף. כלומר, זה עץ במובן זה שלכל פריט, לכל מוצר שאנחנו מייצרים, יש הרבה פריטים שמרכיבים אותו. מבחינה הזאת זה אולי נראה כמו עץ, הבעיה היא שאותם פריטים יכולים לשמש בהרבה מאוד מוצרים, זה כבר הופך את זה לרשת, אבל זה הופך להיות הרבה יותר מעניין, וזה המקרה מתואר כאן. כשאנחנו גם מנהלים מערכת של מוצרי ביניים, ואז יש מספר פריטים שמהם ניתן להרכיב איזשהו מוצר ביניים, יש הרבה מוצרי ביניים שמהם ניתן להרכיב מוצרים מתקדמים יותר וכך הלאה, ולכן המערכת פה הזו יכולה להיות הרבה יותר מורכבת. מה שאני מתכוון לומר, מימוש פשוט של עץ מוצר יהיה כך שלנו טבלת חומר גלם, טבלת מוצרים תוצרת גמורה, ואז איזושהי טבלת ביניים שתאפשר לנו לקשר בין כל חומר גלם לבין המוצר שממנו בנוי. בערך כמו במתכונים, מה? שניצל או כל מתכון שהוא, כן? אתם לוקחים ספר בישול, שניצל, אז יש לכם כל מיני מתכונים, הרבה מאכלים, ולכל מאכל כתובים רשימת המרכיבים שלו. אז אם אני ארצה את המידע הזה להעביר למערכת ממוחשבת הזה, אז יהיה מערכת פשוטה כזאת. אבל מה יקרה אם אנחנו רוצים, אם למשל אנחנו יכולים להרכיב מארבעה רגליים מפלטה, שולחן רבע גמור, שניתן להפוך אותו במקרה אחד לשולחן כתיבה, במקרה אחר לשולחן מנהלים, מה אנחנו מוסיפים לו, ואיך אנחנו צובעים אותו, ולאחר שצבענו אותו, אז אנחנו יכולים אולי את השולחן הזה גם לארוז אותו עם כמה כיסאות, ואז זה כבר הופך להיות, לא יודע כבר איך לקרוא לזה, אבל משרד שלם למכירה, וכך יש לנו פה הרבה רמות. אז המערכת שאנחנו רואים כאן, אז היא באמת תומכת במצב שבו יש לנו הרבה מאוד רמות, זה רשת מאוד מורכבת, רשת כמובן מכוונת. יותר הקדמה יותר על המושגים הטכניים שקשורים ל... לרשתות, איפה אנחנו פוגשים אותם, איפה אנחנו פוגשים אותם בחיים ואיפה המידע. הפתרון שמייקרוסופט עכשיו משלבת בתוך ה... זה ליצור טבלאות שיהיו מוגדרות או בתור מה שרואים או בתור אדג', כלומר הגדרה של הטבלאות טבלה, אותה הגדרה כמו שאנחנו עושים, קריטבל עם כל מה שאנחנו רוצים, עמודות מסוגים שונים, אינדקסים, כל מה שבא לנו, פריימרי קיז, כך הלאה, אבל אותו נוד, ואז מוספים לה כל מיני יכולות שתכף נעמלם, זה במקרה של קודקוד, או אדג', כלומר קשת, שוב טבלה כזאת או אחרת שתאפשר לנו לקשר נודס אחד לשני. אני מראש מגביל, את המציין שיש כבר כל מיני מגבלות, אז אני חוסך שאלות מהקהל הנכבד יושב כאן, אז כפי שאפשר לראות כאן, temporary tables
אי אפשר variables tables, אי אפשר memory of the tables, עדיין זה לא מתמח, temporal tables, כן, מי שעדיין לא יודע, מ-2016, טבלה וליצור לה טבלה היסטוריה, אז באמת כלי מאוד טוב, בלי טריגרים, בלי כל מיני דברים מלוכלכים, וגם נוח לשימוש הרבה יותר מה-CDC, אז זה נקרא temporal table, זה כבר קיים עוד מ-2016, אז זה לא תומך. קרוסטראבייס, קוויריז, שוב, מרחק נודס פה ואת ה-AO בשני דאטאבייס נפרדים, זה לא יעבוד, עד עכשיו לא, ולבסוף גם כל מיני בעיות של update, אז יש איתם בעיה, שוב, רוצים לעדכן, מוחקים ומכניסים, חדש. סליחה. לא, לא, ציינתי פה את כל... לא, לא, לא. אי אפשר לעשות כרגע... אבט לנתונים. צריך למחוק ולהוסיף אותם מחדש. סליחה. כן, כן, סביר להניח שאם אפשר אבדק אז אפשר, או אפשר לעשות אולי מרג' מנוון, שכל מה שעושה זה אינסר, לקרוא לו מרג', אבל לא זו הייתה משהו. טוב, וזה כרגע מה שיש, אני חייב להזכיר, אנקדוטה שלפני, שהרצאה אולי השנייה שהעברתי כאן ביוזר גרופ, לפני 8 שנים הייתה הרצאה הראשונה שהעבירו כאן על אשור. בסוף 2009, אולי תחילת 2010, אז הוא רק יצא, אז שיחקתי עם זה קצת, ניסיתי ובדקתי, עברתי פה על כל מה ש... על כלי החדש שזה אתה היה מונח על המדף, ו-90% מההרצאה עסקה במה אין, כלומר זה אין, זה עדיין אין, זה לא רק שאין, גם לא יהיה, וכך הלאה וכך הלאה, ויצא הרצאה שבאמת רובה היה מה אין ולא מה יש. אבל בכל זאת עברו מאז 8 שנים, והיום באמת יש כלי שהאז'ור באמת יש לו יכולות מרשימות מאוד. באמת אפשר לגנוח כי עדיין, כמו שאמר מישהו, שככל שהכוס מתמלאת, אז החלק הריק נעשה יותר בולט. אז עדיין כמובן יש לנו הרבה תלונות והרבה ציפיות שדברים שחסרים באז'ור התווספו, אבל יש להודות שהרבה הרבה דברים התווספו, ומעט מאוד אנשים מסוגלים לשלוט כיום בכל היכולות ש... שהכלי הזה מציע. אני מספר את כל הסיפור הזה, כי הרבה פעמים באמת מייקרוסופט מוציא כלי חדש, וכשרוצים אותו לדרך, אז כמו שנהוג לומר, צילו מרובה מחמתו, זאת אומרת שיותר יש בו חוסרים ויכולות מאשר יכולות שעובדות, אבל זה יוצא לדרך ואיכשהו מסתדרים איתו, ומופיע גרסה הבאה והרבה נפטרות, ולאט לאט זה הופך להיות כלי חזק ושימושי, כמו הקולום סטור שבהתחלה היה כמעט לא שימושי, הממורי, הממורי אופטימייז טייבל שהפונקציונליות שלהם הייתה מאוד מוגבלת. אז גם כאן כרגע אנחנו תכף נראה מה אפשר לעשות עם זה, אבל יחסית אין הרבה מה לעשות, טוב להכיר את זה, מדוע? כי זו גרסת 2017, והדברים השתנו ובגרסות הבאות אני חושב שיש להם כוונה, ברור לי שיש להם כוונה להרחיב את היכולות ואנחנו נעשה פחות או יותר להראות מה נשמח לקבל בגרסות הבאות או באז'ור בשחרורי בריליס הקרובים. טוב, דמו, דיבורים, אנחנו רוצים לראות קודים ו... כן. אז אחד הדברים שמיוחדים כאן הוא ש-Edge, אז בוא לחבר איזה נוד שאתם עושים. למה הדבר הזה טוב, אני יכול להיות שאני אצור, זה לא דוגמה שאני אלך לראות עכשיו, אבל אני יכול להיות Edges, כלומר קשתות מסוג like, אפשר לטוני לעשות like, אז במקרה הזה, של קסטומר, אז כמו במייקרוסופט, אז יכול להיות שפלוני יעשה לייק ל... אבל יש גם, יכול גם להחזיק רשימת עסק. קצת אותה טבלה, אז מישהו יכול לעשות גם לייק לבית עסק, מסעדה שהוא אוהב או משהו כזה. אז בעוד שטבלות של רבים לרבים, אפשרו תמיד לקשר רק את שתי הטבלות שקישרנו אליהן,
לא יכול לאפשר ביחס של אחת לרבים ש... לקשר אחד לרבים, סליחה, לא יכול שהרבים עונה לפריימרי למספר פריימרי, כן? אבל כל אחד יכול לפנות רק לאחד בלבד. טוב. עוד כאן בהזדמנות, אני מחכה כאן את אמרתי קודם, לפני זה, זה טוב להיזכר שיש לנו סינטקס חדש שיחל מ-release הקרוב, ליף אקזיסט, משפטים ארוכים, אז זה די, ליף אקזיסט. טוב, אז אנחנו ניצור קודם כל קונקשן, עכשיו כל עבד בבית, חושב, טוב בינתיים אנחנו רואים טבלה, ניצור כאן של של הכל עובד למנהל שלו, כן, אבל... כן. ביפל. אתם די עבוד וכל ה... מה? ומחובר לקישור שלי, ואני מקווה שאף אחד לא מקשיב למה שאני אומר, אבל פתחתי את זה לכל סתימת חלל הסוף. וככה, אני לא צריך כל פעם לצאת מדעתי שזה לא עובד. שנייה אחת. נסביר נוסף. לא, תנחש למה, לפי מה שאמרתי לך קודם. יש לי Windows 7. אני רואה להתקין. מתקין SQL. זה יהיה קלאסי, זה יהיה... רגע, אני אעשה לך... כן, כן, רגע, אחד. יש לך חיבור אחר, אני מאוד. נעשה את זה קודם, בתור יותר יסודית. על רשת מתחבר לאחר זה באמת קצת אופטימי. טוב, בכל מקרה, תוך כדי שאני מתחבר הזמן ונסביר, אז כאן כמו כל הגדרות, רק בהבדל אחד שאני מוסיף בסוף של נוד, כלומר סוג של קוד. אותו דבר, נעיר גם אג'ס, שטו.
GraphDB. בלי סודות מסחרים, זה בסדר. עוד פעם בשביל? כלי של GraphDB. מה, לפתוח, לעשות ריסט יחד, אם זה לא יעבוד במשך שבועות. אלו הודעות אני יכול עדיין לדבר, אני גם שכחתי בעוד משפטתי לרונן שנסע לנפאל, על בו שבוע אני מעביר הרצאה ביוד רגוף של טאיה לבנקוק. לא, לא, לבנקוק. כן, כן. רגע, אתה חוזר וטס שור? כן, זה משולב שבו בקוס המוי, וזה משולב פרק בזה כמובן. עוד דבר שכחתי, ב-29 באוקטובר, אנחנו זה מדיר, יחד עם מייקרוסופט, מארגנים, יש פורום חדש שאנחנו פותחים למגזר הפיננסי. יש פה אנשים שמגזר הפיננסי, בנקים, בתי השקעות בביטוח, ועוד פורקס למיניהם וכולי. אז הרי לנו לייצר פורום דומה למה שיש פה, אבל יותר ממוקד. יש פה אחד כזה שרק המגזר התיכוני, ואנחנו מתחילים לפורום המפגש הראשון תמשיך להתחבר פה כי אין סומכים על הנס, כן? זה שזה יתחבר עכשיו זה לא אומר שזה יישאר מחובר.
זהו, קצת מצחיק, כשאצלנו בעבודה, תמיד אומרים שהאז'ור הזה הוא ככה, הוא יכול לשמש גיבוי, כי הוא תמיד זמין, אבל הרבה פעמים אנחנו הרגשנו שאנחנו צריכים גיבוי לאז'ור, כי אם הוא נופל וכבר קרו דברים, צריכים שמערכות ימשיכו לעבוד. אז הפוך. שאיך הוא נקרא, של הפרוטוקול? שנדע להיזהר. כן, אוקיי, טוב, גם כי את... כן, אין לפעמים זה עובד, אבל את לפעמים פותח, כי עוד מעט... טוב, אוקיי, אז אני יוצר טבלה, טבלת מה זה טבלת employees עם אחת לרבים עצמי, אמרנו שזה יוצר סוג של עץ מכוון, מורכב. אם אפשר לדעת כמה רמות יש בו, אז לכן הוא הופך להיות מעניין, אבל גם זה מסוג של נוד, שזה מה שמעניין אותנו. ונכניסים לו כמה נתונים, זה כל הארגון שלנו לצורך ההמחשה. כן, כמו ששמתם לב, שמתי את אביגיל בתור מנכ"לית. מה קורה הפעם? אוקיי. עכשיו החלק המעניין, איך הטבלה הזאת נראית? כאן זה טבלה מסוג נוד. טוב, אז שימו לב, חוץ מאשר הנתונים הרגילים שהוספנו, אמפלואי והמנג'ר וכל אחד למי הוא כפוף, אני התווספה פה עמודה חדשה שיש לה איזשהו שם טכני ארוך, ובפנים יש מידע ששמור, כמו מה זה נראה, ג'ייסון. כן, אז יש פה ג'ייסון שכולל את המידע הבא, טייפ, כלומר איזה סוג של טבלה זו, מה הסכמה ומה הטבלה ומה ה-ID שהוא מייצר עבורה באופן סודי מאחורי הקלעים. אנחנו רואים את זה, אבל מתוך זה אנחנו יכולים להבין שיש עמודה נוספת נסתרת של ה-ID שמייצרת באופן אוטומטי כדי לתת זהות לכל אחד ואחת מהשורות. זה חשוב מאוד, כי מכיוון שבהמשך, שאנחנו נתחיל לקשר, נודים שונים, קודקודים שונים, לצורך קשת בין שני נודים, אנחנו צריכים גם לדעת מאיזה טבלה כל אחת מגיעה, כי לא יצרנו פה יחס אחת לרבים כמקובל. רגע אחד, בואו נסתכל איך, בואו נפעיל גם את ה-SPL. טוב, את הטבלה עצמה כבר ראינו. כן, מה שמעניין פה זה ה... כן, אז חוץ מאשר שתי עמודות שיצרתי במפורש, וה-nvarchar שזה אותו ג'ייסון שראינו, אז יש גם עמודה נוספת, לא גלויה, מסוג ביג אינט, שמחזיקה את אותו מספר. שאנחנו ראינו שממספר פה את העמודות, את השורות, ועוד כל מיני דברים נוספים שכרגע נדלג עליהם. טוב, לאחר מכן אנחנו ניצור טבלה של יחסים בין אותם עובדים. ייצור טבלה מסוג אדג' שבתוכה תהיה רק עמודה אחת, טייפ, שתציין מה סוג ה-relation, מה סוג הקשר בין שני עובדים. אפשר כמובן ליצור אינדקסים ללא כל הגבלה כדי להבטיח את החידוש של הנתונים, כל הדברים האלה, ואנחנו עכשיו נגדיר יחסים. טוב, עכשיו ההכנסה של הנתונים כאן, אז אני רוצה להכניס כאן שאבי ואלי הם חברים, סליחה, אביגיל ואלי הם חברים, אביגיל וישראל הם בני משפחה, דלית ואלי הם חברים, וכך הלאה. מה מוסגר, נציין שבתוך משפחה,
כלומר, GraphDB גם אמור לשרת עצים משפחתיים, רציתי לשאול משהו. של מה? של הוספתי רק עמודה אחת שזה מסוג טייפ. מאחורי הקלעים המערכת הוסיף כאן את האפשרות להכניס שני אג'ים כדי לקשר ביניהם. כן, שני נודים, נכון. אני שוב רגיל לדבר בעברית, אז זה מתפקשש. כשמדברים על משפחה, למשל, יש יחסים שמכסים סימטריים, כמו אם אני אח שלו, אז הוא ודאי אח שלי. מצד שני, אם אני הבן שלו, אז הוא לא הבן שלי, אז כן, זה יחס השני, אינו סימטרי. משפחות הם גם מטבעם לא, עץ משפחתי הוא מטבעו לא עץ. כן, זה רשף, רק שהכוונה כאן שאומרים עץ משפחה, זה אחת משתיים. או שמסתכל כלפי מעלה, אז אני רואה שני הורים, ארבעה סבים, שמונה אבא של סבי, כלומר סבא רבא, וכך הלאה, במכפלה של שתיים כל פעם, או כשמסתכל כלפי מטה, כך וכך ילדים, ולילדים כך וכך נכדים, וכולי וכולי. אבל בסך הכל זה דווקא רשף, לא עץ. לא משנה, כדי להכניס את הנתונים, אז אנחנו קודם כל רואים שיש פה, אנחנו צריכים להכניס פנימה את הנוד ID של כל אחד, כלומר, כשאני צריך ליצור איזשהו קשר בין אביגיל לבין בני, אני צריך להכניס את האובייקט הזה ואת האובייקט הזה, וליצור ביניהם קשר. לא את המילה אביגיל ובני, וגם לא את המספר ID שלהם, שאני כרגע לא רואה אותו, אלה את שני אלה. אז איך אני מגיע אליהם? אז כרגע סינטקס הוא קצת מסורבל. זה מסוג הדברים שאנחנו מקווים שיסתדרו, שלהם יצאו להם פתרונות יותר נחמדים בהמשך. אז אני צריך בהתחלה ליצור את ה... יצרתי פה את ה... יצרתי פה את הצירופים השונים, מי חבר של מי ומי קרוב משפחה של מי, אבל לכל אחד בעזרת ג'וינים עם הטבלה המקורית, עם הטימפלייט שיצרתי קודם, אני צריך ליצור את הנוד ה-ID שלו. נכון שיש פה כל מיני איזשהו תוספת אקסט דצימלית, אבל המערכת מכירה את זה בתור נוד ה-ID. עם סימן דולר בהתחלה. כן, רק אני, לפני שאני אכניס את זה לטבלה, כן, אז כך זה נראה, זה מידע שאני צריך להכניס. ואת היחסים ביניהם, אז את המילה, אביגיל, את המילה אלי לא נראה פה. ומה אנחנו נראה בתוך טבלת ה-Edge? שיצרנו. טוב, אז כאן, קודם כל אנחנו רואים, כמו שציינתי, אלה היחסים, זה דבר היחידי שכתוב כאן בשפה קריאה, זה, אלה שני השותפים שנמצאים בקשר, שני ה-edges שנמצאים בקשר, ה-nodes שנמצאים בקשר, כן, רואים פה type node, ובדיוק במי מדובר, ונוספה פה עמודה נוספת, שזה עמודת הזיהוי, של ה-edge עצמו, שזה כבר הטייפ כאן הוא edge, וגם הוא כמובן ממוספר. כן. אז כל הגדרות פה הן מניחות שהרשת או העץ הם מכוונים. אז אם מישהו רוצה שלטפל במערכת שלא מכוונת כרגע עם פתרון נוח, הפתרון היחידי הוא אחת משתיים, או שתכניס כל שורה פעמיים, פעם אחת ככה, פעם אחת ככה, או שתיצור מערכת של view מעל כל טבלה, select זה וזה מתוך הטבלה, union all, select זה וזה מתוך הטבלה, ואז תכפיל אוטומטית את הכל, זה באמת בעיה בבעיות מסוג הזה. אז מראש אנחנו מכוונים לעצים וגרפים מכוונים. ובסוף אנחנו יכולים לראות כאן שיש לנו את הגרף ID של הטבלה, את הנוד ID שזה הג'ייסון של הטבלה עצמה, ו-from
ו-2, כלומר, יש שלוש עמודות פה, שומעות את הנתונים של הפרום שכוללות את הביג אינט, זה אני מבין, את ה-N-Varchor שזה ה-JSON, ועוד אחד אינט של מאץ' לא ברור לי בדיוק למה הוא נועד. אז השורה, עמודה אחת שיצרתי בטבלה, אז היא מתרגמת פה ל-8 עמודות שמתוכן לא יותר. כן, 9 עמודות, שמתוכן זה העמודה היחידה שאני באמת יצרתי, כל האחרות המערכת יוצרת אותן. אפשר אגב ליצור טבלת אדג' ללא עמודות, כלומר להגדיר טבלה בלי להגדיר שום עמודה בפנים, דבר שאפשר לעשות כמובן ב-T-SQL עם טבלות רגילות, ואז ליצור קשרים בלי לציין את הטייפ שנוספתי כאן לצרכי שלי. כן. קודם כל אין זה פתרון, אבל בואו נעשה למצוא איך אנחנו פותרים את זה עם הכלים שיש לנו, כרגע זה רק מאפשר לחבר שני צדדים, אבל אתה מדבר כאן על איזושהי תכונה של הקשת, כלומר, יוסי לקחת הלוואה מבנק הפועלים, הלוואות יש כמה סוגים, אז יכול להיות שהסוג זה יהיה אותו מה שהגדרתי כאן בתור טייפ, הצעה לפתרון. אוקיי, אפשרות, אז אפשרות אחת זה מה שהצעתי, זאת אומרת, זה כבר יש לך מערכת מידע, והיתרון של הכלי הזה שהוא מתלבש על מערכת מידע קיימת, ולא צריך ללמוד את הכל מאפס, אלא יש לנו כבר את ה-entities. אז אפשרות נוספת, אני לא יודע אם, נכון עכשיו אי אפשר עדיין ליצור בתוך edge, לקשר שני edge'ים, אבל יכול להיות שאפשר לעשות משהו כזה. אז אפשר לקשר את הלקוח לבנק, ולאחר מכן שיצרנו את הקשת הזאת, או את הקשת הזאת לחבר עם עוד, עם עוד נוד בתוך אג' אחר. יכול להיות שאפשר, יהיה בעתיד אפשרות לאלתר, וכרגע לדעתי זה בלתי אפשרי. מה שאתה מתאר, בצורה מאוד פשוטה. כן, חבר'ה, בואו שתפו אותנו עם זה. חבר'ה, בכל אחד משתיים, או בכל רם שכולם ישמעו, כי אני מבין ש... אתה חייב לתת פתרון, את הפתרון שקיים אצלכם? טוב. רונן, רצית להוסיף משהו? כן, זה לא מדויק, זה קיים. אחד העקרונות, בניגוד לנושאי נתונים שהכלי את הטבלאות הנציוניות, יש לנו שני טבלאות בלבד. הרעיון המרכזי של גרפי, שאנחנו יכולים לחשב מספר טבלאות רב. אתה מדבר כאן, מה שהצגנו זה בטוח שהיא מובנית, זה כל הרעיון של גרפי. יש לך A שמקושר ל-B ו-B שמקושר ל-C. זה בדיוק מה שאנחנו עושים בטבלה של ה-H. אנחנו באותה טבלה של ה-H שיכולים לחבר נודים שנמצאים בטבלאות שונות. לא חייבים לחבר רק נודים שנמצאים במשנות הטבלאות. כן, כן, אבל הוא דיבר על כך שמחברים את A ל-B וגם ואת שניהם ביחד גם ל-C. אז כרגע... אתה מחבר A ל-B באמצעות N שלך. כן. אתה מחבר את B ל-C. לא, אבל מה שהוא מחבר כאן זה לא את B ל-C, אלא את החיבור של A ו-B הוא רוצה לחבר ל-C. כן, כן, אז אוקיי, עשיינתי כרגע, אין איזה פתרון פה, תהיתי אם בכלים אחרים אולי יש פתרון, אין לי מושג, הצעתי הצעה, העליתי רעיון לפתרון שלא יתממש בעתיד, כי יש תשתית שמאפשרת לקשר אג'ים ביניהם, כלומר, כי לאג' גם כן שמרנו את הג'ייסון שלו, אז יכול להיות שאפשר יהיה לעשות משהו כזה, לא בטוח, אבל כרגע אין איזה פתרון ספציפית, פתרון בדיוק, את הפתרון שאתה מציע, לחבר את השלושה ביחד, כרגע אני לא...
במכה אחת, כרגע אי אפשר לעשות את זה. כרגע, התשתית עצמה, כרגע כשאני יוצר בתוך אדג' אני יכול לצרף רק שורות מתוך נודס, אני לא יכול לצרף לתוך טבלת אדג' שורות מתוך אדג' אחר, או מתוך האדג' עצמו שעליו אני... מה שאתה מציע לי זה להשתמש בפתרונות רלציונים רגילים של אחד לרבים וכל הדברים האלה בשביל פתאום להתלבש על זה ולפתור את הבעיה שלא פתרתי כך, לפתור את זה כך. כן, כן, לא, אני יכול לפתור את זה בדרך, אני יכול לפתור את זה בדרכים הרלציונית הרגילות. היתרון של המערכת הרלציונית שאני יכול להמתין פתרון לכל בעיה, היא הרבה יותר גמישה. הכלי הזה אז הוא באמת מבחינה זאת הזו, אז כרגע יש לו מגבלות אצל מייקרוסופט, אבל גם מי שרוצה באמת דברים שהם חוגים מהתיאוריה הקיימת, אז לא יהיה לזה כל כך, אני לא יודע אם יהיה לזה פתרון. כן. תשמע, הדבר הזה מטבעו הוא לא מנורמל, כלומר, מראש דחפו פה לתוך הדאטאבייס הרלציוני דברים שהם לא, שהם, לא יודע אם זה ביג אינט, אבל זה לא רלציוני. אז... לא רק, הוא צריך לדעת לאיזה טבלה לפנות. עכשיו, למה עושה את זה בצורה של ג'ייסון ולא משהו אולי יותר מצומצם בנפח שלו, זו הטענה. אני צריך לדעת שמפה, אני פונה לאיזה טבלה הנתון הזה הגיע. כשיש לי טבלת הזמנות, אז ברור לי, בשורת לקוח, אז אני צריך לדעת טבלת לקוחות, אין שום אפשרות אחרת, אבל מכאן אני יכול לפנות גם לטבלות אחרות. במקרה הזה יצרתי רק טבלת נוד אחת. אבל אם יהיו לי כמה סוגים של טבלות נוד, אני יכול למצוא את כולם כאן, או שכאן כולם עדיין הם תלויים. אבל יכולים להיות בתיאוריה עוד טבלאות, צריך לציין גם איזה טבלה הגענו. סליחה? האמת שזה עוד החלטתי לדלג על זה, כלומר החיפוש כאן כרגע... כן, כן, אוקיי, זה תכף אני אגיע לזה, חשבתי שאתה מדבר על שימוש ברקורסיה. אז עכשיו נגיע לעניין העיקרי. זה בדיוק מה ששאלת, והנה אנחנו מגיעים לפה. טוב, נתחיל מהשאלה הפשוטה, אני רוצה עכשיו לראות את כל היחסים בין מי מקושר למי וכולי. אז כאן נוסף סינטקס חדש שמקורו הוא בנאו4ג'יי, בחור עם הנאו4ג'יי נווה ברח, שזה כנראה, שזה האופציה של המאץ'. והמאץ' אמור, הוא מחליף את ה-inner join. לצרכי ה-GraphDB, מדוע? כי הוא בעצם מקשר פה שלושה. תחבר את E1, employees, עם E2, כי גם פה זה ב-employees בעזרת, טבלת E-relation, שימו לב כאן לכיוון של החץ, כן, כי זה יכול, כמו שיש לנו ל-left join, יש גם את ה-right join, שזה השיקוף הסימטרי שלו, אז גם כאן אפשר להפוך את כיוון החץ, אז חשוב מאוד לראות לאן החץ מכוון. וכן, ואז אני יכול לקבל את המידע. אז כמו שאנחנו ראינו עד עכשיו, עוד נוסף, מה שיש לנו בינתיים זה גם שני סוגים חדשים של טבלאות, שלא הכרנו עוד עכשיו, וסינטקס חדש שתומך בהם. עכשיו, מה החשיבות של זה? בואו ננסה לחשוב על התסריט הבא. נניח דלית, אז היא חברה של ישראל ושל גילה, ושניהם, ישראל וגילה, הם קרובי משפחה. אני רוצה למצוא את כל האנשים שיש להם שני חברים שהם קרובי משפחה. כן, למשל, אני חבר טוב של עדי, איפה עדי? שם. אנחנו חבר טוב של שמוליק, ושמוליק ועדי, מעשה שטן, שניהם קרובי משפחה. אני רוצה למצוא, טוב, לא את עצמי, אבל לחפש את כל אלה שיש להם שוב שני חברים שהם קרובי משפחה. עכשיו תראו, אז הניסוח פה, אני צריך לציין פה כך, את בהתחלה את ה-employees, relation employees, כדי למצוא את כל החברים שלי, או של כל אחד ואחד מהעובדים, ולחפש
לא רואה פה את כל השאילתה. ולאחר מכן לחפש relation מסוג חבר, מסוג family, בין שני... סליחה. יחסים של חברים שיש לי גם עם employee 2 וגם עם employee 3, ולבסוף לחפש בין 2 ו-3 יחסים של משפחה. לא, לא, הסדר של הפורום לא חשוב, מה שחשוב זה הסדר בתוך המאצ'ס, זה הכיוון של החץ, כי יש פה במאצ' בניגוד לאון, כן, לפסוקית, או לקלאוס און בג'וין, אז יש פה שלושה משתתפים, מי שבצד ימין, מי שמקשר הנוד, האדג' והנוד השני, שמחבר אותם. עכשיו הדבר הזה, כן, מאפשר למצוא בעצם רק מישהו אחד שזו דלית, שהיא חברה של ישראל, היא חברה של גילה, וגילה וישראל הם חברי משפחה, אז אפשר לראות בנתונים ששמתי למעלה. עכשיו תראו, החשיבות בעיקר, של הסינטקס הזה היא בעיקר מפני שבשאילתות מאוד מורכבות, אז הסינטקס הזה אמור להיות הרבה יותר נוח, מכיוון שאם הייתי אמור לעשות את אותו דבר בתוך מערכת, בשאילתה רלציונית, אז הייתי צריך לעשות כאן שאילתה שהיא הרבה יותר מורכבת והרבה יותר מסובכת, כלומר, המקרוסופט אמורה לספק לי גם אופציה לשאול שאילתות מורכבות בצורה יחסית פשוטה יותר. היתרון הגדול של שפת SQL לכולנו היא שזו שפה קריאה, כלומר כשמישהו פותח קוד של C-Sharp או של Java אז הוא רואה קוד מול העיניים, ואם הוא לא איש טכני, אני יודע שלא יבין מה קורה שם. אנחנו פותחים שאילתה של SQL ורואים Select name seek second name from customers order by birth date, אז זה באנגלית, יש לנו משפט באנגלית, מי שקורא לא יודע SQL ושומע את זה יכול להבין מה הכוונה, אז זה היתרון הגדול של השפה. אז גם כאן אמורים לתת לנו איזה שהם כלים שאפשרו לנו לשאול בצורה, לשאל או לכתוב סינטקס שהוא יהיה ידידותי וקרי. אני חייב להודות שהוא לא 100% יותר ידידותי מהניסוח הישן, זה אותה שאילתה בדיוק, אבל בעזרת בצורה רלציונית, אבל יש להודות שזה, יש בזה כמה יתרונות. כן, אז בואו נעשה כזה דבר. אני אריץ את שתי השאילתות, נראה אם יש ביניהם הבדל, כי הן אמורות להחזיר בדיוק את אותה תוצאה. טוב, התוצאה חזרה אותה תוצאה, אז אנחנו רואים. המערכת מתעקשת שהשאילתה הראשונה עם המאצ'ס, אז היא זולה יותר, אני לא סומך על זה, כי אני לא מצאתי הבדלים גדולים ב-execution plan, אבל מי יודע, אין לי כאן, לא בניתי כאן בסיסי נתונים, טבלות ענק כדי לבדוק ביצועים באמת, אבל כללית, אז בא, רגע, אני אקטין את זה. טוב. בהתחשב, האמת שיש כאן, זה כמו שלפעמים שהוא די טריוויאלי, בהתחשב בעובדה שפניתי כאן מספר פעמים לאמפלואיז, ואני אגיד לכם כמה, 1, 2, 3, כן, 3 פעמים פניתי לטבלת אמפלואיז, ועוד פעמיים או 3 פניתי לטבלת ריליישן, אז כן, פעמיים, בסך הכל יש פה 5 טבלאות, שימוש בנסטד לופס, ומה נראה כזו תופעית. כאן אותו דבר כמעט, רק שפה משום הוא בחר באשמיץ', לא באינר ג'וין, אולי בגלל זה הוא יצא יותר יחקר. למה הוא עשה את זה? לא יודע. לא, כי זה רק סינטקס, בפועל הוא מתרגם את זה שוב, או מרג'וין, או נסטד לופס, או הש מאץ'.
הוא לא עושה פעולה שהוא לא עשה קודם. כן. בסדר, אז טוב, כאן... באמת שרציתי לראות פה, טוב, כאן יש לי, תראו, כדי לתחקר את הרשתות לעומק, והרבה פעמים השאלות שאנחנו רוצים לשאול הן שאלות, שאלות שמחייבות כגון. אני רוצה לדעת מה הקשר בין, בין רינה ודינה. וביניהם יכול להיות שרינה חברה של זה, וזאת קרובת משפחה של זה, וזאת אחות של זה, וזה המעסיק של זה. אז במקרים כאלה, אז צריך להשתמש ברקורסיה, שזה אני מאוד מתמודד על התחביב שלי. אבל לא אשפיל פה את השמחה עם הרקורסיות. כרגע אין פתרונות נוחים לזה, הרקורסיה עצמה היא תמיד בעייתית. להשתמש ברקורסיות בצורה שהיא תהיה יעילה זה לא כל כך פשוט, הסינטקס שלה הוא לא כל כך ידידותי, ובין הדברים שאנחנו מצפים ממייקרוסופט לשחרר בעתיד זה גם כלים, סינטקס נוחים יותר לתחקר את הגרפים. כלומר, היתרון הגדול של GraphDB זה גם סינטקס משופר של כלי GraphDB מכל סוג שהוא, גם סינטקס משופר, אבל גם יכולות ספציפיות שנועדו לתחקר את, את הגרפים. כי בלי GraphDB הייתי יכול לעשות את כל הדברים האלה גם בלי זה. הייתי בונה טבלאות רלציוני ומוצא כל מיני פתרונות כאלה ואחרים, אבל שוב, הפתרונות האלה הם גם יהיו מסובכים. התחקור שלהם עשוי להיות מאוד לא יעיל. צריך כלים מיוחדים בשביל לדעת לתחקר, בשביל להיות מסוגל לתחקר רשתות. ה-SQL מטבעו לא נועד לבצע רקורסיות, יש פתרונות, אבל לא זו הייתה כוונת המשורר. אז על זה אני אדלג. טוב, האמת שבניתי פה דוגמה נוספת, אבל אם אתם חוזרת על מה שהיה קודם, אני מאוד לא רוצה שתבלבלו כאן בין העובדה שיש פה בשני המקרים, הם תלויים בשני הצדדים, זה לא מחויב המציאות. כי אפשר לשים כל טבלת נוד שהיא משני הצדדים של ה... שתי טבלות נוד שונות משני הצדדים של ה-edge, אז אפשר לקשר פה ישויות שונות בעזרת, בעזרת טבלות נוד, אפשר ליצור טבלת נוד אחת, אפשר ליצור הרבה טבלות נוד, וברגע שרוצים גם לכפות אליהם כל מיני חוקים, שאני מוכן לקשר רק את זה לזה, או כל מיני דברים כאלה, אפשר כמובן לשבש בכלים הרלציונים הרגילים, ליצור אינדקסים, ליצור יוניק אינדקסס, או כל מיני דברים מהסוג הזה. שאלות. כן. כן, אז זה אחד היתרונות הגדולים של זה, כי עד עכשיו לא יכולנו לעשות דברים כאלה בכלים רלציוניים, אז היינו צריכים להמציא כל מיני דברים שלא כאלה. היינו יכולים למצוא על זה פתרונות, אבל זה לא פתרונות אלגנטיים מספיק. אז כאן כן, היתרון של הנוד, של האדג' שהוא מאפשר ליצור כל סוג של נוד, אפשר לחבר אותו. נוד לעצמו, או נוד מטבלת נוד אחת לטבלת נוד אחרת. שוב, בגלל זה גם, עברתי הלאה. בגלל זה גם הראיתי קודם שהוא צריך לשמוע את כל הג'ייסון, כדי לדעת לא רק, כי שוב, בניגוד ביחס לאחת לרבים, שאתה יכול לדעת שבעמודת קאסטומר, אז אתה רואה רק את הפריימרי קי של הקאסטומר, אז כאן אתה צריך לדעת מאיזה טבלה זה הגיע, ומה ה-ID שם. כן. כן, אז כרגע זה לא מופיע בארגז הכלים, זה יראה, אני מצפה שמייקרוסופט לא נותנת את זה וזהו, זה מה שיש, אלא שזה הסנונית, המבשרת, משהו יותר גדול, וגם שבדיוק הדברים האלה, עכשיו כל הדברים האלה, מה שתיארת עכשיו, אפשר לפתור את זה בעזרת רקורסיות, וזה תרגיל אינטלקטואלי, מסוג הדברים שמתאימים לאיציק בן גן, להופיע איתם בסאמית, אבל בפועל אנשים מהשורה לא אמורים להתמודד עם זה, והביצועים הם הרבה פעמים לא מספיק טובים, אז אנחנו מצפים בהחלט שבעתיד יופיעו פתרונות לבעיות מסוג הזה. של תחקור רשתות ענק, כן? לא של רשת קטנה כמו שהצלתי פה. כן. עוד פעם לקחת... כן, למשל, אתה רוצה לדבר, אקלה, כן. קח את זה, כל נורא פשוט, ועוד נורא קצר. כן, לא הבנתי מה אתה מציע. אני רוצה את הפתרון. עוד פעם, לקחת, מה לא הבנתי? קורא את זה נורא פשוט.
כן, אלגוריתם זה כן, אבל אתה רוצה לממש אותו בגרף SQL? אתה רוצה לממש אותו, יש לך גישה לנוד, אם אתה רוצה לממש אותו. שוב, יש פתרונות לדברים האלה, הפתרון בגרף SQL הוא לא כל כך פשוט, כמו שהרבה דברים בגלל האופי של השפה, אז פתרונות של בעיות פשוטות, הופך להיות מסובך, כמו אותו סיפור שהקראנו אותו מהווינדוס, מתוך ה-Windows function, שאפשרו לנו מעזרת 2012 ליצור running sum, כן? אז running sum, כל מי שלמד תכנות בסיסי, אז המימוש שלו נורא פשוט בשפה רגילה, שפה כמו C-Sharp או Java וכך הלאה, אבל כשהיינו צריכים ב-SQL ליצור running sum, זה הפך להיות סיפור, כיוון שהשפה לא עובדת ככה, היא עובדת אחרת, היא לא עובדת, בצורת קרסר, שורה אחר שורה, אלא היא חושבת יותר על סטינג, אז גם פתרון של בעיות כאלה הוא לא כל כך טריוויאלי ב-SQL, אלגוריתמים קיימים, זה נכון, אבל המימוש שלהם ב-SQL הוא לא תמיד כל כך פשוט, לפעמים הוא חושב מאוד לא יעיל. אז כאן אנחנו מקווים שיוסיף לנו גם כלים